ליגת הבורסה לניירות ערך. הפועל תל אביב עם 4 הפסדים רצופים שבאים אחרי 8 משחקים ללא הפסד. פעם האחרונה שהפועל תל אביב רשמה 4 הפסדים רצופים. שריקת הפתיחה, מחזור 24 מתוך 26 של הליגה הרגילה, וכמובן מהמחזור 27 פלייאוף. שתי הקבוצות האלה רוצות להיפגש, או יותר נכון ננסח את זה אחרת, הפועל תל אביב החטאה לא טובה, קבידה, ביטון, בואו, כדור הזה כמעט נכנס מהנגיעה הזאת, החצי עקב הזה של אושר דוידה, ביטון. כן, אז היכולת האישית של דוידה, הוא יכל גם לבעוט כאן ברגל ימין, אבל הוא בוחר למסור לביטון, ביטון עם כדור רוחב על הדשא, ודוידה עם העקב, ננסה להפתיע את גלאזר, אבל גלאזר מספיק רעני בדקות הראשונות. ביטון נכנס מצוין כדי לקחת את הכדור הזה. רנקוביץ'. עכשיו דוידה מכניס את זה לאזולאי, ואזולאי מנסה לבעוט מכדור מזווית קשה. לא היה כאן דגל לנבדל. בואו נראה את ההזדמנות הקודמת, ואת רוצה מרים את היד, מרים את שתי הידיים, צועק, ושום דבר לא עוזר. פה זה ליידנר ולא רוסה. זה ליידנר, כן. אבל תל אביב כבר עם שני ניסיונות הפקעה, באר שבע עדיין לא הגיע מספיק קרוב לשטקוס כדי לשאול אותו מה שלמה. וכרטיס צהוב יוצא לעברו של סקריה. קלטינס. עכשיו יש להפועל באר שבע הרבה מאוד כלים סמוך לשער ומחוץ הרחבה, אבל הכדור הזה של אספריה הולך החוצה. ניסה גם את מזלו נגד הפועל. הרבה סבלנות בענת הכדור, כמו שאמרת, הרבה שחקנים גם נכנסים לתוך הרחבה, אבל אספריה במקום להגביע, בוחר לבעוט מזווית לא נוחה בכלל. על הראש של גוטליב, אבל משם הוא הולך מעל השער. אופן רוב השחקנים של הפועל באר שבע נשארים כמובן ברחבה לקראת המשך ההתקפה הזאת. ורמת רגל גבוהה ועבירה. רוסה כאילו זיהה מראש את הנפילה שלו ובא כדי לאסוף את הכדור, אז אולי כבר בעמדה יחד עם דוידה, ודוידה יורד לשער, אבל לא מצליח להכניע את גלאזר. דרת למתפרצת, שלומי אזולאי שוגה שהוא נופל, היה צריך לשים את הגוף ולנסות לעבור את השחקן שלו, אבל הפועל תל אביב לא מוותרת, באמת עם חצי שעה פשוט נהדרת. ינקוביץ' בכדור רוחב, דוידה לא מספיק חד בסיומת שלו, אבל מגיע לכל כדור. פתאום חוטף את הכדור, אזולאי חותך לצד ימין, ביטון הולך לעבר השער, אבל הוא מוציא את הביתה מאוחר מדי וחלש מדי. הרבה מהלכים, תושבים אדום, ודור, מיכה. גם זה קורה, אדום ראשון. כאן היריב, צהוב. רמי, שים לב לקליץ' איפה הוא, מעל הקרסול. קובץ', עוד כדור שזוכה למענה באר שבעי, אבל עכשיו ההזדמנות בתוך הרחבה של אזולאי, והוא כובש את הראשון להפועל תל אביב. זה שלומי אזולאי, תן לו את הרבע חצי ההזדמנות הזאת, הוא שם את הכדור בפנים, הפועל תל אביב 1-0. לא נוח בכלל, הוא מצליח להשתלט עליו ובסיבוב, לבעוט בעיטה לפינה למעלה. גלאזר, בגלל העוצמה של הבעיטה, אין לו יותר מדי זמן כדי להגיב. הכדור הולך בדיוק למקום הנכון. שער ענק של שלומי אזולאי, ודיברנו עליו בפתיח כמה הפועל תל אביב צריכה שלומי אזולאי חד. הוא מביא את החדות הזאת במהלך הזה ועושה שער פשוט אדיר. הולך עם הכדור, אבל חצי הפועל תל אביב רודף את אחריו. ואין לה זמן לצאת להתקפה. יורדים להפסקה, 1-0 להפועל תל אביב. 30 ההופעות הראשונות שלו בליגה עשה במדי הפועל תל אביב.
דבר, באר שבע פתחה את העונה עם 16 משחקים ולא הפסד, הפסידה שלושה משבעת האחרונים, ובעמדת הפסד גם עכשיו. ליינר פותח בצד שמאל, רוצה מחזיר לאזולאי, אזולאי, להזכיר לכם, מחפש את שער הליגה המאה שלו. זה הכדור הזה נושק לרשת החיצונית. בן ביטון לעשות את זה אחרי שהוא גם עשה את זה בדרבי, ולמה לא? אף אחד לא שומר, כל המגרש פרוס בפניו, השער פתוח בפניו, אבל הרשת מקבל את הכדור חזקל בתוך הרחבה וכובש! שוויון אחת, הפועל באר שבע בעשרה שחקנים, הקנה של הפועל תל אביב חולמת, באר שבע מוציאה מהר את הכדור, וחזקל של כמה הספסל מביא לבאר שבע את השוויון. אין נבדל, העתירה של תגיב יחזר, זה עתירה נהדרת, הוא נכנס פנימה ועם החיצון בועט לרחוק, ואני זיהיתי את זה אצל הפועל תל אביב, את העיר הדמות הזאת, היא לא באה טוב למחצית השנייה, וכמו שאמרנו, המשחק פתוח. בן ביטון, עם ההתקפה של הפועל תל אביב מצד ימין, באזולאי עם הנגיעה, לא מספיק חזק, לא מספיק מדויק. פועל ממשיכה במסירות הרוחב כדי להגיע למצב פריצה יותר טוב. ליידנר, רוסה יכול לבעוט לשער, רוסה בועט החוצה. יש טיפה אינדיבידואליות בין, יותר נכון, הולכים לבד, אבל אם אתה תקח את דוידה במקום לשים אותו במרכז, כי אנחנו רואים אותו במחצית השנה כמעט הראשונה, הוא שחק על הקו והביא את היתרון שלו. הוא צריך להיות באמצע ולקבל את הכדורים האלה, והוא מנסה להיות התקן המבשל. בטח שאתה ביתרון מספרי של שחקן, אתה צריך את שני החלוצים שלך בתוך החווה ולא לפזר אותם מחוץ לחווה. רוסה מנצח אותו, אבל מפסיק לשכטר. אספריה עובר ומוכשל על ידי איינבינדר, שגם יראה את הצהוב, שהוא כולו הפסד להפועל תל אביב. ממש ככה, רמי, הפועל תל אביב מילה את הדלי בחצי הראשון, פשוט בעטה בו בחצי השני, הייתה חייבת לעלות לחצי השני.